אנחנו ברופאים הקדוש על פרשת חיי שרה. ויהיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה. ותמות שרה בקריית ארבע, יחברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. ויקום אברהם מעל פני מיתו וידבר לבני חת לאמור, גר ותושב אנוכי עמכם, תנו לי אחוזת קבר עמכם ואקברה מתי מלפני. ויענו בני חת את אברהם לאמור לו, שמענו אדוני נשיא אלוהים אתה בתוכנו, במבחר קברנו קבור את מתיך, איש ממנו את קברו לא יכלה ממך מקבור מתיך. ויקום אברהם וישתחו לעם הארץ לבני חת, וידבר איתן לאמור, אם יש את נפשכם לקבור את מתי מלפני, שמעונו ופגעו לי בעפרון בן צוחר, ויתן לי מערת המכפלה אשר לו אשר בקצה שדהו בחסד מלא יתננה לי בתוככם לאחוזת קבר. ואז עפרון מגיע, הוא אומר לו קח את זה בחינם, אברהם אומר לו לא אני רוצה לשלם, עפרון אומר לו טוב אם אתה רוצה כל כך לשלם אז מה זה בשבילנו 400 שקל כסף, 2 מיליון דולר כסף קטן, שלם וכך. אנחנו בפסוק ד', כן, קנטרין עובר לסוחר. גר ותושב אנוכי עמכם, תנו לי אחוזת קבר עמכם ואקברה מתי מלפני. אומר האור החיים הקדוש, גר ותושב, טעם טענתו גר ותושב, מה הוא רוצה להגיד בזה? גר ותושב אני עמכם וזה סיבה שתתנו לי אחוזת קבר. מה הטיעון פה? על פי מה שכתב הרמב״ם בפרק ג' מהלכות זכייה ומתנה הלכה י' א', הרמב"ם אומר כך, ויכול ליתן מתנת חינם לגר תושב מפני שאתה מצווה לאחיותו, דכתיב גר ותושב וחי עמך. יש איסור לתת מתנת חינם לגוי, שנאמר לא תחונם, אבל אומר הרמב"ם אפשר לתת מתנת חינם לגר תושב. מה זה גר תושב? גר תושב זה גוי שהתיישב כאן בארץ מה? עד שנה, לא? לא, הוא לא מוגבל בזמן, אבל הוא מוגבל בעבודה זרה. גר תושב זה גוי שהתיישב כאן בארץ וקיבל על עצמו שלא לעבוד עבודה זרה, אבל אוכל נבלות וטרפות. זאת אומרת, הוא נשאר גוי, אבל מקבל על עצמו לא לעבוד עבודה זרה, כי התורה הזהירה שלא לעבוד עבודה זרה בארץ ישראל, פן יחתיהו אותך לי. אז עכשיו אומר הרמב"ם, מותר לאחד כזה לתת לו מתנת חינם. זה לא גוי רגיל שעליו נאמר שאסור לתת מתנת חינם. בשביל זה יש דיון גדול, האם יש איסור לא תחונם בישמעאלי. ישמעאלי, יש איסור לא תחונם או לא? יש מחלוקת גדולה בפוסקים. אלה שסומכים על היתר מכירה מתבססים על הסברה אומרת שאין איסור לא תחונם בישמעאלי, ולכן אין איסור לתת לו חנייה בארץ כי הוא לא עובד עבודה זרה. אז אין איסור שלא תיתן לו חנייה בארץ. לא תחונם זה גם חנייה וגם מתנת חינם, כלומר הדורשת. וגם דבר שלישי, לא תאמר כמה נאה חינו של נוכרי זה, להגיד כמה יפה גוי זה. זה שלושה הסברים של הלא תחונם. יש גם עוד פירוש אחד. מה? תקבלו אותי כגר, מה תאורים לו, תקבלו אותי כתושב. כן, בסדר, זה פירושים נפלאים בנפרד מהאור החיים הקדוש. אנחנו רוצים לראות מה לאור החיים הקדוש יש להגיד. ויש לך לדעת כי כל תורתנו הקדושה היא שכלית, ובפרט בענייני ההנהגה הארצית. אור החיים הקדוש לפני הפירוש שהוא רוצה לתת, הוא נותן לנו הקדמה, והקדמה היא דע לך כל תורתנו הקדושה היא שכלית. כל מה שהקדוש ברוך הוא מצווה בתורה אלה עניינים הנתפסים על פי שכל וישרים על פי ההיגיון, ובפרט בענייני ההנהגה הארצית. זאת אומרת, בפרט כאשר מדובר בענייני ההנהגה הארצית, שאז התורה משתיתה את ההנהגה הארצית על שכל והיגיון. זאת אומרת, יש דברים שהרי הם מעל השכל ולהיגיון, לדוגמה פרה אדומה, אבל ההנהגה הארצית בפרט, זאת אומרת בהנהגה המדינית, המשפטית, הבן אדם לחברו, כל הדברים האלה מבוססים על השכל, על ההיגיון הישר. מי שיש לו היגיון ישר יסכים אם הלא תרצח, אם הלא תגנב, אם הלא תגנוב, אם הלא תנאף, עם דיני ומשפטי הנזיקין שכתובים בפרשת משפטים. כל הדברים האלה, ההנהגה הארצית, הם דברים שמתקבלים על השכל הישר. עכשיו, אם בן אדם אומר זה לא מתקבל על שכלי, כנראה שהשכל שלך לא ישר. אבל על פי השכל הישר, הדברים האלה הגיוניים מתקבלים. למה ההקדמה הזאת? מה אתה שואל? בטח שיש בזה שכל והיגיון. בטח שיש בזה היגיון. יש דברים שאתה לא יכול לדבר את דברו שלו. אברהם מביא הדוגמה,
אבא ובן המוניה, ואבא זה רק תחיד היה, יש בזה היגיון עצום, רק שנייה. ההיגיון הוא כזה. ההיגיון אומר, אתה בא להכרת הטוב כלפי ההורים שלך. עכשיו, כל מה שאתה תיתן להם, אתה לא תצליח להשלים ולהכיר להם טובה, רק על עצם זה שהם הביאוך על העולם. זאת אומרת, לא עשו לי שום דבר. נגיד, עשו לי רע כל ימי חיי. אבל הוא עשה לי את הדבר הכי גדול בעולם, הוא הביא אותי לעולם, נכון? זה סיבה להכרת הטוב. זה שכלי או לא שכלי? שואל אותך, מבחינת שכל, זה יפה. זה מה שאומר אור החיים הקדוש. כל תורתנו הקדושה היא שכלית. ובפרט בענייני ההנהגה הארצית, הכוונה בעניינים שבין אדם לחברו, בענייני הנהגת המדינה, לדוגמה מלך, כללים של המלך. לא ירבה לו נשים, לא ירבה לו סוסים, לא ירבה לו כסף וזהב. הגיוני או לא הגיוני? ודאי שזה הגיוני. כל הדברים האלה הם הגיוניים, מכיוון שהדברים האלה מביאים את המלך לכך שהוא יחשוב שהוא כבר שליט על והוא יכול להתעלל בעם כרצונו וכו'. כל ענייני ההנהגה שהתורה קובעת הם שכלים והגיוניים. עכשיו, למה הוא מקדים את זה? כי הוא ציטט רמב״ם, והרמב״ם אומר שאפשר לתת מתנת חינם לגר תושב. עכשיו, הוא רוצה להדביק את זה לבקשה של אברהם מבני חת, שמה? שאתם תיתנו לי מתנת חינם, כפי שתכף נסביר. עכשיו, נשאלת השאלה, מה, הבני חת למדו רמב״ם? מה בכלל הטיעון ובעצם ראה מן הרמב״ם? אז הוא בעצם נותן הקדמה ואומר, כל הפירוש שאסביר לך עכשיו, דע לך שאם כתוב אצלנו ברמב״ם כך הלכה, ואם נפסק אצלנו כך בתורה, פירושו של דבר שזה ההנהגה השכלית. זה השכל הישר. אז אם זה השכל הישר, אז ממילא דבר זה נטבע גם מן האומות. זאת אומרת, זה דבר שעל פי היגיון, גם האומות צריכים לנהוג בו. ובואו עכשיו נראה איך הוא מבאר את הדברים. וכמו שאנו מתנהגים בגר היושב עמנו, כמו כן התחייב שכליות יושבי הארץ הנהיג ביניהם. להחיות אדם שהוא גר ותושב עמהם ולתת לו מתנת חינם. כמו שהרמב״ם כותב שאנחנו צריכים להתנהג עם גר תושב, כך מחייב שכליות יושבי הארץ להנהיג ביניהם. זה ההיגיון שכל מדינה צריכה לקבוע אותו בחוק. להחיות אדם שהוא גר ותושב עמהם ולתת לו מתנת חינם, קליטת עלייה. והיא טענת אברהם, גר ותושב אנוכי תנו לי. זה הטענה שלו, היות ואני גר ותושב, לכן תנו לי, כי אני עכשיו באתי לשבת ביניכם. אז אם ככה, ראוי מאוד שאתם תעזרו לי ותתנו לי. ודקדק לומר גר ולא הספיק לומר תושב. למה לא מסייס? תגיד תושב אנוכי עמכם, באתי והתיישבתי עמכם. מה זה הגר? המכוון לומר שהגם שאני גר ואיני מכם, אבל פי כן הרי לי תושב. יבואו ויגידו לו בסדר, זה אם באת התיישבת פה, אתה פה מאיתנו, אני מבין, אבל אתה הרי גר. מה זה גר? פירושו של דבר אני לא חלק מכם. אברהם היה נפרד מבני חת, אני לא חלק מהעם החיתי. אומר להם, אפילו שאני גר, אני באתי מרחוק, אני לא חלק מהאומה שלכם. מכל מקום הרי לי תושב, ובתור תושב הרי אמרנו ההיגיון אומר שאם בן אדם יתיישב באיזשהו מקום, מן הראוי לסייע לו. אותם אומרו גר, כי חש לומר על עצמו תושב בעולם הזה, הוא ההפך מידת הצדיקים, אז יקדים לומר גר. עוד סיבה אומר אור החיים הקדוש, באמת היה מספיק שיהיה כתוב גר, סליחה, תושב אנוכי עמכם, וזה כבר יהיה מספיק כדי שיוכל להגיד תנו לי אחוזת קבר עמכם, כמו שאמרנו שככה היגיון מורה וככה רמב״ם פוסק. אבל בא ואומר אור החיים הקדוש, לאברהם היה קשה להוציא מהפה את המילה תושב אנוכי עמכם. מה זה תושב אנוכי עמכם? אני פה בעולם הזה קבוע, אני תושב קבע. זה היה קשה לו להגיד דבר כזה. העולם הזה העולם חולף, זה מבחינת פרוסדור, אני אגיד אני תושב. יפה, אז לכן אברהם אמר גר ותושב אנוכי עמכם. אמר, הקדים לו את המילה גר כדי להגיד אני פה בעולם הזה, זה רק שהייה זמנית. גר זה לא, הוא לא חייב לקבל את הסל קליטה שלו, ותושב הוא באמת חייב לקבל, אומר אני גם גר וגם תושב. יפה, אבל זה מה שמתפלא אור החיים הקדוש, אז תגיד תושב. אז מה הטיעון המחייב אותם? תושב. אז תגיד תושב. אז פירוש ראשון הוא אומר, אף על פי שאני גר, ואז יכול, אתם לא חייבים לי, אני סתם באתי במקום אחר, לא מחובר אליכם, מכל מקום, אבל הרי אני תושב, התיישבתי פה איתכם, אז אתם צריכים לתת. דבר נוסף הוא אומר, הגר לא בא בשביל לשכנע אותם, אלא הגר כביכול זה לצאת ידי חובת אלוקיו.
אברהם אבינו לא רוצה להגיד תושב, כי זה כביכול, אתה מרגיש את עצמך תושב בעולם הזה, תושב קבוע. לכן הוא אמר גר אנוכי, אז הוסיף את המילה גר, כדי שלא יהיה בזה איזושהי הרגשה של קביעות בעולם הזה. והקברה את מתי, הוא מבקש, והקברה את מתי מלפניי. פירוש שלא יעקבוהו. מה זה והקברה את מתי? גר, תנו לי אחוזת קבר עמכם, נגמר. מה צריך להגיד והקברה מתי מלפניי? מה התוספת הזאת מיותרת? מסביר אור החיים הקדוש, פירוש שלא יעקבוהו. היות ויש מתי מלפניי, אז אל תעקבו אותי. אל תגידו לי, כן, תשמע, זה צריך רישום, וצריך העברה בטאבו, וצריך כך, וצריך נוטריון, ועוד חודשיים הקרקע תעבור לרשותך. אומר להם, לא, והקברה מתים מלפניי, אני אין לי זמן עכשיו להתחיל לחכות. אתם רואים שמתים אותה לפניי, אז לכן תזרזו את ההליכים, תצמצמו את הבירוקרטיה. למה אמר אשתי אמר מתים? היא כבר לא אשתו. מה? היא כבר לא אשתו. בסדר, אבל יפה, אבל כל פנים זה הפשטות, זה כמו שאמרתי. עוד נתכוון לומר, להיות שעתיד הוא לגלות דעתו, כי חפץ בשדה עפרון ונותם בממון. אתה יאמרו, מה ראה אברהם לתת כולי היי לסדנה דארה? הלא דבר הוא, ודאי שראה בו דבר גדול שישווה בחפלי חפליים. לזה יקדים לומר, והקברה מתי לקוברו מלפניי, פירוש זהו שמכריחו שלא לחוש על ממונו. ואם לא היה מתו לפניו, לא היה קונה דבר. ומעתה, גם שיקנה שדה עפרון בכל ממון שבעולם, יתלו שום מקום מוכר לקבורה, ולהם אין בכך כלום. אומר אור החיים הקדוש ביאור נפלא ביותר. אומר אור החיים הקדוש, אברהם אבינו חשש. האנשים האלה יראו, תשמע, אברהם לא סתם מחפש, אחוזת קבר. לא סתם מחפש איזשהו מקום, הוא בא להשקיע, והוא מחפש מקום מסוים, דווקא פגעו לי באפרון בן צוחר, ואני רוצה את מערת המכפלה. בוא נה, תשמע, כנראה של אברהם אבינו יש איזה מפות, שמי יודע מה הוא מצא שם, איזה אוצר תמון שם, מי יודע מה יש. כן, תשמע, בן אדם הוא כבר סימן קרקע מסוימת, ולא רק זה, הוא בא אומר לו איזה מחיר, או אברהם, כמה שתגיד, על הכיפק מוכן לתת. תשמע, זה מאוד מחשיד, זה מאוד מחשיד. ואז אנשים יגידו, כנראה שאם כך בטח המקום הזה שווה המון. אתה יודע מה, אז רגע, אז למה למכור? בוא נחכה קצת, נראה, אולי נוכל לדעת בהמשך מה יש כאן, אולי יתגלה לנו איזה סוד גדול יש במערה הזאת, במקום הזה, איזה אוצר עצום, אני יודע מה, מישהו מהדורות הקודמים מתמין. הולך תדע, כנראה השווי פה הוא אדיר, ואנחנו פשוט לא, אולי אברהם גילה פה נפט, אי אפשר לדעת. מחר הוא יקים פה תחנת שאיבה ויתחיל לעשות מיליונים. בקיצור, אברהם לא רצה לעורר להם שהם ככה יתחילו לפקוח עין עליו ויתחילו להסתכל ולהגיד מה הוא משלם כל כך הרבה, יש פה משהו, וזה יעקב את כל המחירה. מה עשה אברהם? אמר להם, גר ותושב אנוכי עמכם, תנו לי אחוזת קבר עמכם והקברה מתים מלפניי. אתם יודעים למה אני מוכן לשלם כל כך הרבה? כי מתים מלפניי. אתם רואים שהמת מוטל כאן, זה כבר כמה שעות, חייב לקבור אותו. ולכן, כמה שתגיד לי עכשיו, אם בן אדם חלילה חלילה וחס מתו מוטל לפניו, ובהם ראי לו החברה קדישה מעכבת את הקבורה, הם דורשים ככה, ואומר, תשלם כמה שיהיה, אחרי זה נדבר, נכון? עכשיו המת מוטל בביזיון, מה תעשה? מה תחכה? וזה בזמנם שלא היה מקררים, אפשר להגיד, תחזיר אותו למקרר, נדבר עוד יומיים. חייב לקבור אותו. אז לכן אברהם אבינו בזה, כשהוא אמר וקברה מתים לפניי, הוא רצה בזה להפיס את דעתם, להרגיע אותם. אתם יודעים למה אני מוכן לשלם כל כך הרבה? כי אני לחוץ. בן אדם שלחוץ, משלם כמה שיגידו לו. נכון? זה מציאות. נכון, גדעון? אם בן אדם לחוץ לאוטו, הוא ישלם כל מחיר. זה מה שאומר לנו אור החיים הקדוש. אומר, אברהם נהג פה בחוכמה עצומה, כדי לא לעורר אצלהם תמיהות ותהיות, אמר להם, אני לחוץ בגלל שאני צריך לקבור את מתים מלפניי. ויענו בנחת את אברהם למור לו. ויענו בנחת את אברהם למור לו, פירוש לצד, כי לא רבים ידברו. לזה אמר למור לו, כי אחד יאמר בעד כולם. לאורחיים הקדוש קשה, יש פה קושי בפסוק. ויענו בנחת את אברהם למור לו. מרבים ליחיד. לא, לא זה לאברהם. אבל למה כפילות? האם לא יותר פשוט היה להיות שיהיה כתוב כך?
ויענו ונחז את אברהם שמענו אדוני נשיא אלוקים אתה בתוכנו. למה ויענו ונחז את אברהם למור לו? אלא מה? הוא מסביר שהדובר היה חייב להיות אחד, אבל האנשים הנוגעים בעניין היו רבים. זאת אומרת כל בני חת בעצם דיברו, רק מה? אי אפשר שכולם ידברו ביחד ולכן יש להם דובר, והדובר שלהם זה הנציג שהוא מנהל את המסע ומתן עם אברהם. ולכן עונים בני חת את אברהם למור לו, הכוונה הם מתדרכים מישהו מה הוא יאמר לאברהם, כי לא כולם יכולים לדבר עם אברהם בבת אחת. עוד התכוון לומר שלא הסכימו ביניהם על הדבר האמור בתשובתם אלא למור לו, כמו שגילה סופם על תחילתם בחסד מלא. עוד באור נפלא ביותר אומר אור חיים הקדוש, ביניהם חד כאשר הם באו בהתחלה ואמרו כך על הכיפה ככל חינם, הם התכוונו לזה? לא, מה ראיה? תראה בהמשך, זה מחיר מפולפל הם דרשו בעד הקרקע. אם בן אדם רוצה כל כך לתת בחינם, אז אחרי זה כשאתה מתעקס לשלם אומר לך טוב, תביא איזה מחיר סמלי. אתם יודעים, סמלי שאיזה שר בארצות הברית ביקר אצל הנרי פורד במפעל של המכוניות, עשה לו יום סיור במפעל. אז בסיום הביקור אמר לו, טוב, אתה שר חשוב והכל, אני רוצה לתת לך מתנה רכב פורד חדיש, משהו מהמודל האחרון. אמר לו, אסור לי, זה שר, אסור לי לקבל טובות הנעם. אמר לו, טוב, תיתן תשלום סמלי. אז הוא אמר, כמה? אמר, תביא 50 דולר. אז הוא הוציא שטר של 100 דולר. או פורד לא הולך עם שטרות קטנים, זה לא. אמר לו, אני אין לי עודף. אז הוא אמר, לא חשוב, תביא שניים. אז באמת הוא התכוון להגיד בחינם? מי שאומר בחינם, הוא אומר, תביא תשלום סמלי. אז מה פה בעצם בני חת התכוונו? הם התכוונו בעצם רק לאות כבוד, בשבילך, בחינם, אבל לא באמת הם התכוונו לתת. ולכן, ויענו ונחת את אברהם למור לו. למור לו זה רק, מה שנקרא, כלפי חוץ, רק להגיד לו, אבל לא באמת הם מתכוונים לזה. זה התוספת שלה למור לו. זה לא באמת היה בליבם, אלא זה רק אמירה בגרידה, אמירה באלמה. דבר מעניין מאוד. שני פירושים. פירוש ראשון, מה זה למור לו? כי אחד דובר בשביל כולם, אז הם אמרו לו מה יאמר לו. פירוש שני, מכיוון שהם באמת לא התכוונו לתת בחינם, אז כל מה שאתה תראה עכשיו זה רק למור לו, זה רק מה שנקרא כדי להגיד לו את זה, אבל לא באמת, ליבם לא כן יחשוב. הזכרנו פה שנה שעברה כשהתחלנו לדבר על העניין הזה של מכירת מערת המכפלה, שבאמת מצאו בכל מיני חרסים וכל מיני כתובות של התקופה ההיא, מהתקופה של אברהם אבינו, שאיך שמתנהל, איך שמתנהל פה המסחר, כך בדיוק היה דרך המסחר בזמנם. כאשר היה מגיע איזה בן אדם כדי לקנות איזשהו מקום, בהתחלה אומרים לו כך בחינם. למה אומרים לו כך בחינם? כדי שאחרי זה יוכלו לקחת ממנו בחזרת הקרקע. והיה, אם הוא מתעקש לשלם, אז קודם כל היו באים כל בני העיר לעשות קנייה. כשהוא קונה קרקע, זה לא ביני לבינך באיזה בית קפה, באיזה פינת רחוב. לא. כל בני העיר היום מגיעים. ומה המטרה הייתה? כדי לתת איזה תוקף וגושפנקה, כדי שמחר הוא לא יוכל להגיד לא מחרתי את הקרקע. אלא כולם עדים, כולם היו במחירה. אחרי שהוא מציע הלכה בחינם, הדרך של האדם היה להגיד לא, אני רוצה לשלם. למה? כי הוא ידע שהחינם הזה, זה נראה דבש, אבל זה באמת זפת. כי אתה תעבוד את הקרקע, בסוף יקחו לך אותה. לכן, מה הוא עושה? הוא אומר, אני רוצה לשלם. כשכבר היית מתעקש לשלם, אז היו כבר תוקעים לך מחיר. ככה מובע וככה מופיע אצלם, על פי מחקרים, זה היה דרך המסחר שהייתה נהוגה בזמנם. בדיוק כפי שמתואר אצלנו בתורה. שמענו, אדוני, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, במבחר קברנו קבור את מתיך, איש ממנו את קברו לא יכלה ממך מקבור מתיך. שמענו אדוני, אומר אור חיים הקדוש פירוש, קבל דברנו שאנו אומרים לך לעשות, והוא שאתה תבחר הקבר המאוחר שבקברים, הוא קבור מתך, ואינך צריך לשאול רשות לומר מקום פלוני אני חפץ, ולא לתת שוויו, והטעם הוא איש ממנו את קברו לא יכלה, והרי נתינת רשות מעתה נתונה לך, וטעמם כדי שלא יתעכם מתו מלפני כמו שבא בטענתו. אומרים לו שמענו אדוני, מה זה שמענו? מה הקדמה הזאת? פירוש קבל דברינו מה שאנחנו אומרים לך לעשות. אתה תבחר לך את הקבר הכי מובחר ושם תקבור את המת. למה? אנחנו רואים שאתה לחוץ.
המת עכשיו פה מולך ואתה רוצה מהר מאוד להגיע לאיזושהי רכישה של קרקע, מכיוון שאתה אומר בזיון המת. מי אומר לו, אנחנו נמצא לך עכשיו קבר, אתה תבחר לך מה שאתה רוצה, תבחר לך קבר, תוכל לקבור את מתך, ואתה לא צריך לקבל רשות, אתה לא צריך לתת את שוב יום, כי איש אם אינו את קברו לא יכלה ממך לקבור מתך. מי מאיתנו יבוא ויגיד לך לא לקבור את מתך שם? הרי אתה איש, הרי אתה נשיא אלוקים, אתה בתוכנו. אברהם הרי היה שם, היה ראש של המפיצים של האמונה בהשם. אומרים לו שמענו אדוני, פירוש אדון, ואינו כינוי ליחיד כמו אדוני צדק שביהושע. אומר רוחם הקדוש, שמענו אדוני, נשיא אלוקים אתה בתוכנו. מה קשה במילים שמענו אדוני? לא, מה קשה? יש פה קושי דקדוקי במילים שמענו אדוני. לא, שמענו זה בסדר. תראו עד כמה המילה אדוני השתרשה אצלנו, עד כדי כך שאנחנו לא מבינים מה קשה פה. אז מה יצא להיות כתוב? מה יצא להיות כתוב? יפה, שמענו אדוננו, נכון? כי הרי כשאני קורא לך אני אומר לך אדוני, כשאנחנו קוראים לך אנחנו אומרים לך אדוננו, זה בלשון רבים. לא, הם עכשיו בני חטא פונים לאברהם, שמענו אדוני, נשיא אלוקים אתה בתוכנו. אבל יחיד, אם אני מדבר איתך אני אקרא לך אדוני, אם אנחנו מדברים איתך אני אקרא לך אדוננו, אדוננו בר יוחאי, נכון? אדוננו, זה היה הביטוי הנכון. אומר רש"י, אדוני פירוש אדון ואינו כינוי ליחיד, כמו שכתוב אדוני צדק ביהושע, ששם הכוונה כינוי לאדם יחיד, אלא אדוני הכוונה אדון, רק מה, זה הטעיה בלשון יחיד שהיא מקובלת, כמו שהיום זה מקובל. אבל באמת הוא אומר לך, מה שכתוב פה אדוני זה מלשון אדנות, מלשון אדון, אתה, יש לך, אתה אדון שלנו. ויקום אברהם וישתחו לעם הארץ יבני חטא. אומר אור חיים הקדוש, גילה להם הפך דבריהם, הפך דבריהם אליו, כי אינו מחזיק עצמו נשיא להם, אלא בגדר שהם בכבוד ומעלה ממנו. אברהם אבינו לא סותר דבריהם במילים אלא במעשים. אתם אומרים אני אדון לכם, אברהם קם ומשתחווה להם. מה זה אומר? אתם אדונים לי. כך היה דרך הכבוד של אברהם לדבר עם אותם אנשים. אברהם גם מלמד אותנו דרך ארץ עצומה, דרך ארץ עצומה. רק שבן אדם נמצא בשעה שמתו מוטה לפניו, בשעה שהוא בצער גדול, אדם במצב כזה מניח בצד את כל גינוני הכבוד, הוא בא לדבר תכלס, ואין לו עכשיו פנאי או מחשבה על איך אתה תקבל את הדברים ולתת לך את הכבוד הראוי לך. לא, בוא נשמע, אני צריך קבר ובוא נשמור עניינים מהר. אצל אברהם לא, תראה אברהם באיזה דרך הוא מכנה אותם אדונים, משתחווה להם. לא, וישתחו לעם הארץ לבני חטא, זה דרך כבוד, השתחוויה בדרך כבוד, כך היה מקובל בזמנו ומותר. איך היום משתחווים למלך? מה זה? יש, אצל יעקב כתוב שהוא השתחווה. לא, בקטע הזה הוא מי שהשתחווה לשם יתברך, והם ראו אותו משתחווה לשם יתברך וניחו אותו יותר. יכול להיות, אבל בשעת הפסוק זה לא כך. אצל יעקב אני יודע שיש שני פירושים, שם כשהוא השתחווה אומרים שהשתחווה לשכינה. על כל פנים איך שלא יפשד הפסוק, מותר להשתחוות, גם הלכה. בן אדם מגיע לפני מלך, מותר להשתחוות למלך. אם זה לא עבודה זרה, מותר להשתחוות. אפילו כתוב על מרדכי שהיה מותר לו להשתחוות לאמן, כיוון זה לא היה לו עבודה זרה, זה היה אנדרטי מה שהיה לו על החזה. זה לא היה עבודה זרה. זה מותר, אין איסור להשתחוות לאדם, כשזה בדרך כבוד, לא עושה אותו אלוה עליי. וידבר איתם למור, אם יש את נפשכם לקבור את מתי מלפני שמעוני ופיגעו לי באפרום בן צוחר. אם יש את נפשכם, התבהר על דרך אומרם, הני ברש גלותה לא מחזקי בן, ואמרו אתם, כי לצד שהם תקיפים הגם שיחזיקו בארץ לא תועיל להם החזקה בקרקע, ומוציאים אותם מידם. בואו ניתן הקדמה קטנה להסביר קודם כל מה מדובר שם, ואחרי זה נראה את הפירוש לאור החיים הקדוש. יש מושג שנקרא חזקה. מה המסכת בבא בתרא אומרת?
אם בן אדם ירד לקרקע ותפס אותה במשך 3 שנים, ישב שם, החזיק אותה יום יום, איבד אותה או דר שם בבית שהיה בקרקע, הגמרא אומרת אחרי 3 שנים הוא עשה חזקה. מה זה אומר חזקה? לא, רגע, מה זה אומר חזקה? חזקה זה אומר שאם יש לי 3 שנים ישיבה של שנים רצופות בקרקע ויש לי גם טענה, מה זאת אומרת הענק? מה שואלים אותי, בא מישהו שואל אותי, רגע, מה אתה עושה פה בקרקע? אני אומר, קניתי אותה, ירשתי אותה, קיבלתי אותה. יש לי טענה, 3 שנים של חזקה עם טענה, הקרקע שלי. מה בעצם עומד בבסיס ההיגיון של ההלכה הזאת? שאם אתה הוא בעל הקרקע, אז כאשר ראית אותי יושב פה בקרקע ומעבד אותה, איזה בעל קרקע היה שותק? אדם בעולם לא היה שותק. ומה היה עושה? מוחה. לכן הגמרא אומרת, כשאתה רואה מישהו עושה חזקה, צריך לעשות מחאה. מהי מחאה? מביאים שני אנשים, אומרים להם, זאת אומרת בפני שני אנשים, אני מוחה בפלוני שיושב אצלי בקרקע. ואז הבן אדם הזה לא יכול, החזקה הזאת לא נחשבת לו לחזקה. כן? צריך לעשות מחאה. עכשיו, אחרי 3 שנים, ישבת בקרקע. שואלים אותך, מה אתה עושה כאן? אתה אומר, אני קניתי את זה מרובן. לפני 3 שנים. יגידו לך, איפה השטר? שטר היה לי ועבד. אתה יכול להגיד שטר היה לי ועבד. למה? כי אדם לא חייב לשמור את שטרותיו יותר מ3 שנים. אבל מה? כמו שאמרנו, צריך שיהיה חזקה שיש אימה טענה. ראינו שבאמת תטען טענה כלשהי למה הקרקע מגיעה לך. אם שואלים לך למה אתה יושב כאן, כי אתה אומר, כי ראיתי את הבית הזה פנוי הרבה זמן, אף אחד לא יושב, והחלטתי להתיישב. פה יפנו אותך, זה לא טענה. טענה זה אומר למה זה באמת שלי. זה מה שצריך להיות בטענה. כן? יש בזה עוד הרבה תנאים שמצמצמים את האפשרות של השתלטות על נכס אחר, כן? זה לא כל כך פשוט, צריך שהבן אדם יעבור פה ויהיה גר כאן ויראה שהשתלט על הנכס. אם הוא גר במקום אחר מאוד מרוחק והשתלט על נכס פה, חוזר אחרי 6 שנים מאמריקה, פתאום ראה שישבו לו בבית, זה לא יעזור, כן? צריך שיהיה פה וידע שאתה יושב בנכס, ורק אז זה נקרא חזקה. אם בן אדם ישב בקרקע לא שלו, זה גזל גמור, ודאי. אמנם כתוב שקרקע אינה נגזלת, אבל איסור הוא עבר. קרקע אינה נגזלת פרושה, אני לא שמתי את הקרקע בכיס והלכתי הביתה. איפה שהקרקע תהיה היא שלך. כשאני באתי והתיישבתי, אני יושב באיסור במקום לא שלי, אבל כל פנים אני ודאי עובר על איסור. כתוב בגמרא, הנה ברש גלותה. מה זה הנה ברש גלותה? לאנשי הרש גלותה, לרש גלותה, הרש גלותה זה היה ראש הגולה, זה היה ממונה מטעם השלטונות בבבל. זה היה נקרא רש גלותה. הרש גלותה היה לו אנשים, מה שנקרא, בריונים עושה דברו. היה לו כוח ימם כזה, יסם, חבר'ה עם אלימים, חבר'ה עם כוח זרוע. והגמרא אומרת, הם היו המוציאים והמביאים, הם מה שנקרא היו מוציאים לפועל, בדיוק. מי שעשה בעיות, הם מוציאים אותו לפועל או מוציאים אותו מהעולם. הם היו הבריונים של הרש גלותה. אומרת הגמרא, אם בא עכשיו לפניך דין תורה, ומה אתה רואה שם? ולאדם מתיישב בקרקע 3 שנים, והוא מהבריונים של הרש גלותה. וכנגדו יש איזה בן אדם רגיל, צפלון מסכן, בא ואומר, הבן אדם זה התיישב לי בקרקע. הוא אומר, לא, אני קניתי את הקרקע לפני כך וכך שנים. עכשיו, נשאל עכשיו את התובע. 3 שנים, הבן אדם יושב לך בקרקע, למה לא מחית? מה הוא יגיד לי? אם אני הייתי מוחה, הוא היה מוחק אותי, נכון? מה, אני אלך להתחכם עם כזה בן אדם? אז אומרת הגמרא, אם ככה, אז לאלה הבריונים של הרש גלותה אין זכות טענה של חזקה. הם, גם אם הם יחזיקו בקרקע 7 שנים וגם 20 שנה, זה לא יספיק. אני כדי לקבוע שהקרקע שלהם צריך שטר. קרקע שלך, אתה תשמור את השטרות שלך, תראה לי שהקרקע שלך. תבוא בטענה, שטר היה לי ועבד, ישבתי כאן בקרקע ואני קניתי את זה מהאור, זה לא יעזור לך. חזקה לא תיתן לך כלום. למה? היות ואתה אדם אלים, אז אי אפשר לקבוע על פי חזקה, כי אנשים מפחדים למחות בך. לא הבנתי. בדיוק כך. כיוון שהוא אדם אלים, אז לכן הוא צריך להחזיק את השטר יותר שנים, כי אם לא, חזקה לא תועילו. הוא לא יכול לבוא אחרי כך וכך שנים ולהגיד יש לי חזקה. והגמרא באמת מביאה שלאנשים אלימים, הגמרא מביאה במציאה על מרי בריסק, הגמרא מביאה
שהיה איזשהו דיון על דיני ממונות, והדין הוא שהיה צריך להביא עדים, והבן אדם שהיה צריך להביא עדים אמר יש לי עדים, אבל העדים מפחדים ממנו, ממרי בריסה, כי היה אדם תקי ועלם, אדם עשיר, היו מפחדים ממנו. ואז הגמרא אומרת שהחכם אמר, אתה מרי בריסה כשאני צריך להביא עדים. אמר, מה פתאום? הרי הדין שהמוציא מחברו עליו הראיה, הוא צריך להביא עדים. אומר לו, כך אני דן אותך ואת החברים שלך. פירושו של דבר, כיוון שאתם אנשים אלימים, אז כיוון שכך זה מחייב אותך שאתה זה שצריך להביא ראיות ולא הצד השני, כיוון שיש לו עדים, הם רק פחדים להעיד. והנה, אז אחרי העיקרון הזה, בואו עכשיו נראה מה אומר אור חיים הקדוש. והנה, בתשובת בני חטא אמרו, נשיא אלוהים אתה בתוכנו, איש ממנו את קברו לא יכלה ממך מקבור מתך. יש בדבריהם שתי דרכים, דהיינו אפשר להבין שתי הבנות. האחת הוא, כי הוא גדול עד מאוד ותקיף, יעשה חפצו ורצונו, כי אין מוחה בידו לצד היכולת, אין מוחה בידו כי יש בידו את היכולת לעשות ככל רצונו. וכפי זה, אין לו דין חזקה בקבר, גם אם יושב שם 10 שנים, ולכשתשיג ידם, יפנו המת מקברו, וזה יגיד כי אינם חפצים שיקבור מתו מלפניו, זולת אם יעשה בזרוע, והרי הוא מוטרה ועומד. יש אפשרות אחת להבין מה הם אומרים לו, איש נשיא אלוקים אתה בתוכנו, איש ממנו את קברו לא יכלה ממך מקבור מתך. הם אומרים לו, כיוון שאתה אדם תקיף, אתה אדם עשיר, יש לך הרבה עושה דברך, אז בפועל איש ממנו את קברו לא יכלה ממך מקבור מתך, כי מי יכול עליך? מי יכול לעמוד נגדך? אבל דע לך שבסופו של דבר אנחנו מוצאים ממך את הקרקע. זאת אומרת, זה מה שעומד בבסיס הדברים. לא אומרים את זה מפורש, אבל בעצם מה עומד מאחורי דבריהם כשאומרים לו, אתה חזק, אתה תקיף, ואף אחד לא יגיד לך לא? מה שעומד מאחורי זה, שגם בעוד כמה שנים אנחנו על פי דין נוצאים ממך את הקרקע, ולא יעזור לך גם חזקה, תדרש לפנות את המת. כך בעצם הם אומרים, כך בעצם תמון בתוך דבריהם. זה אפשרות אחת. והדרך השנייה, מה הם מתכוונים להגיד נשיא אלוקים אתה בתוכנו? פירוש, אין לך לחוש לחששת דין דבר יש גלותה שאין חזקתם חזקה. אתה לא צריך לחשוש שאולי גם אצלך לא תועיל חזקה, כי הנידון אינו דומה, כי טעם דבר יש גלותה הוא לצד שנחשדים הם על הגזל וחמאס, הם חשודים, הם רשעים. לכן אנחנו באים ואומרים, גם אם אתה תעשה חזקה יוציאו לך את זה. למה? כי אתה רשע ואלים. אבל אתה, אין לך כזה חשש, נשיא אלוקים אתה, פירוש גדולתך היא לצד מעלת צדקתך ונקיות כפיך, ואין לחוש לזה, וחזקתך חזקה שאין כנגדה טענה. לפי הפירוש השני הם אומרים לו בדיוק הפוך, הם אומרים לו שם יש מצבים שבהם צריך לחשוש שחזקה לא מועילה. למה? כי אלה אנשים אלימים שאין להם דין ודיין, אין להם אלוקים. אבל ממך אנחנו הרי לא חוששים, אף אחד לא יחשוד בך שאם אתה תשב בקרקע כמה שנים יבואו לפני בית המשפט ומשפט יגיד אולי אברהם גזל את הקרקע, כי הרי אתה נשיא אלוקים. מה פירוש נשיא אלוקים? גדולתך היא לצד מעלת צדקתך ונקיות כפיך שאתה יראה אלוקים. אז לפי זה בעצם מה הם רוצים להגיד? אתה כן תועיל לך חזקה. שני פירושים מנוגדים שאפשר להבין בדבריהם. פירוש אחד אומר אתה תקיף וחזק וכיוון שכך לא תועיל לך חזקה, פירוש שני אומר אתה נשיא אלוקים ואתה עליו תקיפותך וחוזקך תועיל לך חזקה. למה? כי אתה ירא שמיים ואין חשש שאף אחד יחשוד שמה אתה ישבת בקרקע גזולה. מה, הם כל כך ידעו מהלכים של גמרות, גלותות? אז באמת צריך לדעת, שאלה טובה, זו שאלה שאני גם בישיבה קטנה התקשיתי בה, אבל לאט לאט התחלתי להבין שהרבה פעמים כשמפרשים מביאים פירוש בפירוש בתורה, הם לא מתכוונים להגיד שכל המהלכים האלה עברו אצלהם בראש, אלא הם מתכוונים לומר שמתוך הפסוקים מתגלה לנו כזה ביאור. אבל לא נתגלה להגיד, זה בני חטא, עשו חשבון של חזוק אברש גלותה וזה, זה דברים שהאדם הרגיל מישראל לא יודע. אז בני חטא, כן, הם ידעו כאלה דברים? ודאי שלא. אלא מתכוונים לבוא ולומר שהדברים האלה הם ממה שמתגלה מתוך הכתובים, זה כביכול אפשר לבאר בזה את הדיון ביניהם. אתה מבין שלא בהכרח, אבל זה היה הטענות שלהם. זה דבר אחד. דבר שני,
כן. דבר שני, באופן עקרוני כן אפשר להגיד שזה מה שעבר בדעתם, לא עם כל הגמרות האלה שהבאנו, אלא כמו שאמר אור החיים הקדוש, הרי אור החיים הקדוש פתח בקביעה, כל תורתנו הקדושה היא שכלית, בפרט בענייני הנהגה הארצית. זאת אומרת, הדברים בהנהגה הארצית שהתורה קובעת, הכל זה דברים שמקובלים על פי שכל גם. זאת אומרת, אם אנחנו קובעים שבן אדם אלים אין לו חזקה, זה דבר הגיוני שאמור להיות מקובל בכל בית משפט, נכון? כל מקום שקובע על פי דין. עכשיו, כשהאורחיים הקדוש מסביר את דבריהם, אפשר לומר שבעצם הם טוענים כאלה טענות בלי הלומדס של רש גלותה, אבל העיקרון הוא, אדם אלים אין לו חזקה, אבל אתה, כיוון שאתה אדם ירא שמיים, אף אחד לא יחשוד שאתה גזלת. תמיד? העיקרון עדיין כן אפשר להסביר אותו ולהגיד שזה עמד בבסיס הטענות שלהם. אולי הם רצו לרצף אותו ואמרו לו, אתה דענם כזה, אין שיטה כזה דבר כזה. כן, אתה בטח שלם טוב. זה קרה לדיון, זה הזמנה של... אנשים עובדים בספר, הם תוקשים את המקום, הם תוקשים את המשק, כשחזקה למקום, מתגשים את הבעל הבית, ואי אפשר לבוא את המדיון. ולא לעזור שום דבר, זה שני, זה מה, תהיה אחות האומר. זה, זה בכיבוש, במדינות, פשוט. לא, לא כיבוש. זה אנשים שעובדים בספר, מגילים את הקירה למדינה. תוקשים את המקום, תהיה אחות למעבר. זה שני המקום. אומר אור החיים הקדוש, ואולי, כי לזה נתכוונו באומרם שמענו, פירוש הוון דברנו להיכן נוטים. לזה אמר, אם יש את נפשכם, פירוש, אם כוונתכם היא במשמעות דבריכם שאתם חפצים לקבור, שמעוני ויהיו אתם סרסורים בני ובין עפרון. אבל זולת זה יוכרע הדבר שפירוש דבריהם הוא כפירוש הראשון ואין רצונן לקבור. אמר אור החיים הקדוש, וידבר איתן למור, אם יש את נפשכן לקבור. עכשיו, מה הם אמרו לו? שמענו אדוני, נשיא אלוקים אתה בתוכנו. מה זה השמענו אדוני? מסביר אור החיים הקדוש, הם אמרו לו, היות ודברינו ניתנים להבנה בשתי פנים, פירוש אחד כמו שאמרנו, אתה תקבור פה את המת, אבל אנחנו עוד נוציא אותך, כיוון שאתה בעל, תקיף ובעל כוח, והפירוש השני, זה אתה נשיא אלוקים אצלך, אין חשש, שאנחנו נוציא אותך, כיוון שאף אחד לא יחשוד שאתה גזלת את הקרקע. שמענו אדוני, הכוונה דקדק בדברנו היטב, ותבין שכוונתנו היא על הצד השני, שאתה בן אדם נשיא אלוקים קדוש, שאין חשש שיתענו כנגדך טענת גזל, ואתה יכול לקבור את המת מבלי חשש של אין לך חזקה. אתה לא צריך לדאוג לזה. לכן אמרו לו, שמענו אדוני, הכוונה דקדק בדברנו. בא אברהם ואומר להם, שמעוני ופיגעו לי באפרון בן צוחר. אומר להם, אני אבקש מכם בקשה, ולפי זה אני אבין מהי כוונתכם האמיתית. מה הבקשה שלי? אני מבקש שאתם תהיו סרסורים ביני ובין אפרון. מתווכים ביני לבין אפרון. עכשיו, אם אתם תסכימו למטרה הזאת, לתווך ביני לבין אפרון, אז אני באמת מבין שכוונתכם הייתה על דרך החיוב, על דרך השבח, אתה נשיא אלוקים, אתה לא חשוד על גזל. אבל אם אתם תתנגדו לשליחות הזאת, אם אתם לא תסכימו לשליחות הזאת, אומר להם, אומר אברהם אבינו, אם ככה אני מבין שכוונתכם הייתה על הצד הראשון. שמה היה הצד הראשון? שאתם טענתם, אתה לא יכול לעשות חזקה, אתה אדם אלים, כיוון שאתה אדם תקיף, אז לא יעזור לך גם חזקה, תקבור פה את המת, ואנחנו עוד נוציא אותו בעוד זה. אתה מדבר עם בעל עתיקה, לא עם הקופים. מה? אברהם. כן. עם בן צוחר. וייתן לי את נערת המכפלה אשר לו, אשר בקצה שדהו, בכסף מלא ייתננה לי, בתוככם לאחוזת קבר. הוא מבקש, וייתן לי את מערת המכפלה. אומר אור החיים הקדוש, דקדק לומר לשון מתנה, הגם שנוטל ממנו דמיה כאומרו בכסף מלא, גם דקדק לומר בתוככם. אור החיים הקדוש מתקשה שתי קושיות. קושיה ראשונה, זה קושיה שמתעוררת לכל מי שקורא את הפסוק, מה זה וייתן לי? אברהם רוצה מתנות? רוצה לשלם, אז וימכור לי, נכון? למה וייתן לי? קושי ראשון. קושי השני, מה זה בכסף מלא ייתננה לי בתוככם לאחוזת קבר? מה זה בתוככם? בכסף מלא ייתננה לי לאחוזת קבר. מה התוספת של בתוככם? הנה, נתחכם אברהם לקנות המערה בסדר שאין אחריו ערעור. אברהם אבינו רצה לקנות את המערה בצורה כזאת שלא יקומו כל מיני מערערים בעוד תקופה ויגידו שהיא לא מגיעה לו.
ולהיות שרבותינו אמרו שאפרון מימיו לא ראה במערה זולת החושך והבהלה, כך אומר הזוהר הקדוש, שהיה כל מיני שומע, כל מיני שדים ורוחות מתוך המערה, היה רק פחד ובעלה היה לו מהשדה הזאת, זה מערת השדים היה שם. הוא שמח שהגיע איזה מישהו שיכול להתפטר ממנו. ואם כן, יכול הוא לבוא בטענה כשידע שהמערה יקרת הערך, ואפילו לעולם חוזרו, ואין זכות המערה מתקיים ביד אברהם לעולם. והגם שאין הונאה לקרקעות, חש אברהם לסברת הירושלמי שכתבו התוספות שיש להם הונאה בחצי דמיהם, ודווקא הונאה, שטות אין להם. אומר אור החיים הקדוש, אברהם אבינו היה לו חשש גדול. מה החשש? היות ועפרון רק סבל מהמערה הזאת, ועכשיו הוא מוכר אותה לאברהם, ואברהם יקבור את מתו, ואז פתאום יתגלה לעפרון, אתה יודע מה אתה מכרת? אדם הראשון קבור כאן, חווה קבורה כאן, פתאום יתברר, בואי נה, תשמע, אני מכרתי מקום שווה מיליון, אני יכלתי רק מהמקום הזה לפתוח פה מוזיאון לקברו של אדם הראשון, מה זה מיליונים הייתי עושה, מה הלכתי למכור את זה? אני לא ידעתי, יגידו לו מה, אבל מכרת את זה, כן, זה מה, יש שם כל מיני שדים ורוחות לזה, אם הייתי יודע הייתי מביא איזה מישהו שמטפל בגירוש שדים, והיינו מטפלים בנושא, אבל אני לא ידעתי שיש לי כזה אוצר ביד. במצב כזה, לכאורה זה מפקיע את כל המחירה. במצב כזה, זה נקרא שהבן אדם טעה במקר. עכשיו, אוכל הקדוש מתקשה בזה קצת, רגע אני אגיד, אז מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? לחזור במקר? הרי יש לנו כלל שאין הונאה לקרקעות. מה זה הונאה לקרקעות? אם אני מכרתי לך ספר, ולספר יש מחיר שוק נגיד, אין לספר מחיר שוק, אבל נגיד שלספר יש מחיר שוק של 40 שקלים, ואני מכרתי לך אותו ב-60 שקלים. הגעת הביתה, התברר לך שאני עוניתי אותך, רימיתי אותך. אתה יכול לבוא ולחזור ולקבל את ההפרש. להוציא ממני אותו על פי דין. מתי? עד שטות. מה זה שטות? שישית מהמקח, אתה יכול לקבל את ההפרש. אם אני עוניתי אותך ביותר משישית מהמקח, לדוגמה כמו 40-60, זה הרבה יותר משישית מהמקח, זה 50% מהמקח, נכון? נוסיף לו עוד 50%. במצב כזה, הדין הוא שהמקח חוזר. אני אומר לך, לא רוצה ספר, לא רוצה כלום, תן לי את הכסף שלי. זה הדין. עכשיו, בקרקעות זה לא כך. אני יכול למכור לך קרקע של מטר על מטר ו-2 מיליון דולר. אני מעריך את זה, קרקע אין לה ערך. אין לה ערך קבוע. אני יכול לקבוע איזה ערך שאני רוצה ולמכור לך. איך הגמרא אומרת שכותבים פרוסבול על קרקע. כמה צריך, כמה קרקע, איזה גודל? מקום סיכה, אפילו מקום של סיכה, מה זה שווה? מקום סיכה יכול להיות שווה מיליון דולר, מי שיכול לקבוע כמה זה שווה? בקרקעות אין שווי, אין מחיר קבוע, אין הונאה בכלל בקרקעות. נגיד מחרת לי מקום קטן, אני גבית מחיר גדול, זה הדין בקרקעות. בתים יש לנו? בתים בית יש? נו, הכל מחובר לקרקע, מחובר לקרקע, זה דבר כקרקע. מה? הכל טוב ויפה, אני רוצה על הקרקע הזאת מיליון דולר, אתה יכול להגיד לי אדוני, אתה דורש מחיר יקר, אני עכשיו בוא נחזיר את המקח? ההלכה היא שלא, בקרקעות אי אפשר להגיד זה. חוץ מזה, אתה יודע שיש מקומות שמטר אחד יכול לעלות לך 20 דולר, ויש מקומות שמטר אחד יכול לעלות לך, אני יודע מה, 100,000 דולר, נכון? מטר אחד, לך תקנה בטוקיו, לך תקנה בטוקיו מטר, זה המקום היקר בעולם למגורים. יפן, עסקים והכל, זה גם איזה מחירים שם מזכירים, זה כמעט כמו בני ברק, יקר מאוד. בקיצור, אז בא אור החיים הקדוש ואומר, אז מה החשש שלך אברהם? הונאה. איזה הונאה אדוני? שילמתי, הסכמת, נגמר. אומר אור החיים הקדוש, כן, אבל אברהם אבינו חשש לשיטת הירושלמי, שהירושלמי כותב של קרקעות אין הונאה, הכוונה בשישית, אבל יש הונאה בחצי דמיהם. מה זאת אומרת? אם לדוגמה אני מכרתי לך קרקע ואני גביתי לך את, מהקרקע לא שישית יותר מהמחיר, זה אין הונאה. גביתי לך 50% יותר מהמחיר. גביתי לך 50% יותר מהמחיר. הירושלמי כך סובר, לא להלכה, אבל ככה הירושלמי סובר שיש להם עונה. אתה יכול לחזור ולהגיד, אני תגבית לי יותר מ-50% מהמחיר, קח את הקרקע, תביא לי את הכסף בחזרה. לכן אברהם אבינו היה לו עדיין מקום חשש. מה היה החשש? החשש היה שמה אתה תבוא ותגיד לי, לא ידעתי שהמקום הזה כל כך חשוב, כל כך יקר, אני חוזר בי. איך
איך בחצי נחיל את זה? זה בדיוק הנקודה. כל עוד, דהיינו, הטווח של הטענה של כמה אני עוניתי אותך, הוא רחב יותר. זאת אומרת, אם זה עד שישית, הוא לך טוב, אז איזה קרקע יקרה קצת. אבל אם זה חצי, מה, כולם פה מוכרים מטר בנגיד $1,000, ואתה למוכר מטר $2,000? אני לא ידעתי שאלה המחירים פה אצל כולם, חשבתי שאתה, שכולם מוכרים ב-2,000, אני יכול לחזור בי, מבין? זה הסברה. אומר האור החיים הקדוש, ואם כן, יכולו לבוא בטענה כשידע שהמערה יקרה את הערך ואפילו לעולם חוזרו, ואין זכות המערה מתקיים ביד אברהם לעולם. עכשיו, אז זה חשש אחד שהיה לאברהם אבין. עוד יש לחוש, אנחנו ממשיכים, שמה יערערו אחר המחר דין המצער, או שיצא אחר כך שטר שאיבוד על הקרקע הוא ויתרפו מיד אברהם. עוד טענה, יש דינה דבר מצרה. מה זה דינה דבר מצרה? אתה קרוב אליך, כל דירה נגיד דוגמה, ואחד לידך רוצה כל דירה דוגמה, אתה חייב לקרוב לדיר לו. לא פשוט שיש את זה בדירות, אבל בקרקעות ודאי. זאת אומרת, אם לדוגמה יש פה שדה, ועכשיו השכן שלי רוצה למכור את השדה שלו ורוצה למכור את זה לרובן, אני יכול מה שנקרא להטיל וטו, להגיד לו, אדוני, אני פה השכן, אני הראשון שאתה צריך למכור לו את השדה. זה דינה דבר מצרה, אני הבר מצרה, הכוונה זה מהמצרים שלי. למה? ההלכה, כן, ודאי, מה שאלה, אני יכול למנוע אותו למכור? הוא, אני מוכן לשלם את המחיר שהבן אדם הוא מוכן לשלם. עכשיו, אתה חייב למכור לי את זה. מה ההיגיון שעומד בבסיס הקביעה הזאת? היות והשדה הזאת היא קרובה אליי, תן לי אפשרות להרחיב את השדה שלי, כי לי, כשאני מאבד שדה, הרבה יותר קל לאבד שדה גדולה, מאשר לאבד שדה פה, ועוד שדה בקצה השני של העיר, ולהעביר את כל הכלים ואת הכל, זה מסובך. אז התורה נותנת לי את האפשרות שאני אעבד את השדה שבעצם שנמצאת לידי, ולי תהיה זכות הראשונים לקנות אותה. עכשיו יבוא בן אדם מחר ויגיד לו, אברום, מה אתה קנית את הקרקע הזאת? זה, אני פה בר מצרה, הייתם צריכים לפנות אליי קודם. ואז במצב כזה הוא יוכל לו להפקיע את הקרקע מאברהם, לשלם לאפרום ולזכות, או שיצא אחר כך שטר שאיבוד על הקרקע הוא ויתרפו מיד אברהם. פתאום בעוד חצי שנה יבוא מישהו יגיד לו, אברהם, מה אתה יושב כאן בקרקע? הנה, אני לפני חצי שנה נתתי לאפרון הלוואה, הלוואה על סך $1,000,000. שאלתי את אפרון, מאיפה אתה תשלם לי? אמר לי, הנה יש לי פה מערה, יש לי פה שדה, כותב לך אותה משעובדת לך לחוב. אפרון לא שילם לי את הכסף, ולכן ידידי אברהם, תיאלץ לפנות את המערה, תיקח שם גם את המת שלך ואת הכל, הקרקע היא שלי, והוא צודק, ההלכה איתו, אברהם יצטרך להתפנות משם. איך אברהם אבינו מכסה את עצמו? לזה מתחכם לתקן כל זה ואמר לשון מתנה ומכר. הכוונה בזה, מתנה ומכר זה שני דברים סותרים, נכון? מתנה זה לא מכר ומכר זה לא מתנה. הכוונה בזה, תראו, זה פירוש נפלא ביותר החיים הקדוש אומר כאן, שיעשה אופן שיש בו שניהם, והוא החליפין, שיש בו מכר ויש בו מתנה, שיכול להחליף מחט בגמל, ואין בהם הונאה בשום אופן. ודין חליפין ישנו בקרקע ובמטלטלין, אבל לא במטבעות. ולזה אמרו זל ואמר רבי חנינה, כל שקל שכתוב בתורה סלעים, חוץ משקלים האמורים באפרון שהם קנטרין, עובר לסוחר פרקי מתיה הנפקת, ומעטה לא נשאר מקום לאפרון לבוא בטענה. אומר, קודם כל בוא נמחק את הטענה שיכול אפרון לבוא ולטעון דין הונאה. יש לנו הלכה בהלכות מקח ובמקר, שיש מצב שאתה לא יכול לטעון הונאה. מתי אתה לא יכול לטעון הונאה? בחליפין. בחליפין אי אפשר לטעון הונאה. מה זאת אומרת? אם אני בא אליך ואומר לך, תגיד, אתה רוצה למכור את הגמל? אתה אומר לי כן. אני אומר לך, גם אני רוצה למכור מחט. אומר לך על הכיפה, אני ממש זקוק למחט, בדיוק נקרא לי פה המכנסיים, נהדר, בוא נעשה חליפין. הוא מגביע את המחט, אני קניתי את הגמל, אוטומטית, אני לא צריך אפילו למשוך את הגמל. אני יכול גם למשוך את הגמל והוא קנה את המחט. די לעשות את הקניין באחד משני האלמנטים, וזה נקנה. תראו לעצמכם, הוא גמל לתפור את המכנסיים, פתאום הוא בא, תובע אותי לדין תורה. מה קרה? רבותיי, זה הונאה. גמל שווה, נדע מה, 4,000 שקל, והוא הביא לי מחט
שאני לא יודע אם יש בה שווה פרוטה אפילו. הוא אומר, אז אני בעיה שלך, בחליפין לא מתייחסים לשווי. בחליפין לא מתייחסים לשווי, הסכמנו להחליף, אין יחס לשווי, לא משנה לנו כמה זה שווה, זה תופס. מה אברהם אבינו הרוויח בזה? שעכשיו הוא לא יוכל לבוא ולטעון, לא יוכל לבוא ולטעון את הערה של הונאה. אין פה טענת הונאה. אם הוא אומר, לכן הוא אומר, מתנה מחר. מה זה מתנה מחר? זה דבר שהוא לא מתנה, כך במתנה, והוא גם לא מחר גמור, שאני אומר לך, בוא נעשה מחירה. אלא זה מתנה מחר זה חליפין. הכוונה שגם יכול נותן לך את זה במתנה, אתה נותן לי את זה במתנה. זה מתנה מחר, ובעצם אי אפשר לקרוא לזה גמרי מתנה, כי הרי לא נתתי מתנה גמורה. דבר שהוא מורכב ממתנה ומחר זה חליפין. פה הצלחנו לנטרל את טענת העונה. רגע, אבל יש בעיה קשה מאוד. מה הבעיה הקשה מאוד כאן? הבעיה הקשה מאוד, מה פה העובד בחליפין? מה החליפין כאן? אני אפרון נותן שדה, מה אתה נתת? כסף. יש גמרא במסכת בבא מציעא שאומרת שכסף לא יכול להיות חליפין. כסף לא יכול להיות חליפין. אז איך פה הכסף הופך להיות חליפין? כך גמרא בפרק הזהב בבא מציעא. אומר האור החיים הקדוש, מטבע לא נהיה חליפין. ככה גמרא אומרת, מטבע לא נהיה חליפין. אבל אם זה מטבע, אם זה דבר שהוא לא מטבע רגיל, כמו מטבעות קטנים ופשוטים שעוברים מאחד לשני, אלא יש מושג של מטבע שהוא בחינה של פירות. זאת אומרת, לא מחשיבים אותו כמטבע, אלא כחפץ. לדוגמה, זהב. זהב, אני לא אחשיב אותו כמטבע. זה דבר יקר, והוא נחשב כחפץ. אני יכול לעשות לך חליפין של מטיל זהב, לדוגמה, עם פרה. וזה יהיה חליפין, זה לא יקרה תשלום. למה? יש דברים שהם בחינה של פירות. לכן הוא אומר, שימו לב, הוא אומר, הבדין חליפיים ישנו בקרקע ובמטלטלים, אבל לא במטבעות. אז איך אתה רוצה להגיד לי שאברהם עשה פה עסקת חליפיים ולא עסקת מחר? לכן אומר חיים הקדוש, תבין למה אמרו בבחורות, אמר רבי חנינה, כל שקל שכתוב בתורה סלעים, סלעים חוץ משקלים. מה זה סלעים? הכוונה מטבעות שמשמשים לקנייה סטנדרטית. חוץ משקלים האמורים באפרום שהם קנטרים, עובר לסוחר פרקמטיה נפקה, שזה כמו פרקמטיה. מה זה פרקמטיה? כמו סחורה. אתה מטיל זהב כזה. בדיוק, כמו סחורה. כמו סחורה, ואז אין לזה דין של טבעה. זה לא מטבע, אלא זה דין של סחורה. סחורה, אני יכול לעשות חליפים ולתת לך סחורה, תמורת סחורה, שאתה נתת לי את הקרקע. ואז זה תפס לי דין חליפים. מעטה לא נשאר מקום לאפרום לבוא בטענה. ולחששת מצר, גם לחששת שיבוד, אבל עדיין יש לנו שתי בעיות שהן כן מפריעות ומטרידות כאן. בעיה אחת, מדינה דה בר מצרה, יבוא השכן יגיד, אדוני, אני פה בר מצרה, למה לא פנו אליי? אני רציתי לקנות. בעיה אחת. בעיה שנייה, הבעיה של השיבוד. יבוא מחרתיים מישהו יוציא משטר, יגיד, אדוני, קרקעו של אפרון משעובדת לי. מה אתה עושה נגד זה? אומר, גם פה אברהם אבינו מצא פתרון. מה עשה? גם לחששת שעיבוד עשה כל בני העיר סרסורים בדבר. מה פירוש? מתווכים. וממילא בטלו טענת בר מצרה. כולם יודעים. כולם יודעים, כולם הסכימו, כולם היו פה. מה פתאום עכשיו פתאום התעוררת לבוא להגיד לי, רגע, אני רציתי לקנות את זה. בוקר טוב לך, אתה היית איתנו שם, ראית איך המחירה נעשית ואתה שתקת. גם נתגלה כי לא היה עליה שיבוד, שהיה דבר באוזני כל באש העירו. אם יש לי מישהו שיבוד, הוא היה מסכים שאני יישב פה בקרקע? אף אחד לא היה מסכים, נכון? מיד שהיה רואה אותי עומד לקנות את זה, אברי מלא, הקרקע הזאת משעובדת לי, תיזהר, אל תקנה אותה, שם כספך על קרן עצמי, נכון? ובמצב כזה בעצם, שאני עושה את זה בפרהסיה, אני מבטיח שאם יש משעבדים, הם יבואו ויפנו אליי. לכן אברהם אמר, לעיני כל בנכת, לעיני כל בישר עירו, שכולם יבואו. אם כולם יבואו, אז א', אף אחד לא יטען לי מחר, אני בר מצרה, מגיע לי את הקרקע, יש לי זכות ראשונים, ואף אחד לא יטען, הקרקע משעובדת לי. ואומרו לאחוזת קבר, להיות שלא ביקש ממנו אלא המערה, אבל השדה עודנו עומד לזכות אפרון. יש מקום לומר אליו אחריכן שלא יחפוץ בדריסת הרגל שיעברו עליו לקבור מתים, והוא לא מחרו אלא לקבור שרה, ואין דריסת רגל בשדהו,
בשדה עוד, זה אמר לאחוזת קבר. הוא אומר לאחוזת קבר, מה זאת אומרת? אם אתה קנית רק את המערה, אז הדרך כניסה של המערה היא דרך השדה. יכול לבוא מחר אפרון ולהגיד, אני את השדה, לא מחרתי, מחרתי לך את המערה. תגיד לו אברהם, איך אתה רוצה שאני אכנס לשדה? מה יאמר לו? פרח באוויר, יפה מאוד, ככה כמה הבטרה אומרת. אומר לו פרח באוויר, מחלוקת שם, האם מוכר בעין יפה מוכר, או בעין רעה מוכר. על דעת אדמון, שם הגמרא אומרת, אומר לו פרח באוויר. אתה רוצה תביא הליקופטר שכל פעם יוריד אותך לשדה שלך, ואל תדרוך לי על השדה. לכן הוא בא ואומר לו, לא, דע לך, אני צריך את זה לאחוזת קבר. דיינו, אני חייב שיהיה לי דריסת רגל, כיוון שאני רוצה לקבור שם מישהו. ואני קובר מישהו, הוא הולך, הוא מבקר, הולך, הוא בא. במצב כזה, לא תוכל לבוא ולהגיד לי פרח באוויר. לכן דע לך שאני מבקש שיהיה לי גם זכות מעבר בשדה. בהמשך נראה שהוא מכר לו גם את השדה. הוא נתן לו את כל השדה, לא רק את המערה. אתה רואה? נפלא ביותר. אז אני מבקש בעצם שיהיה לי גם מעבר שאני אוכל להיכנס לתוך המקום, זה יהיה אחוזת קבר. לא כיסה את עצמו אמר. באחוזת קבר שהוא אמר, עדיין לא כיסה את עצמו בשביל שיוכל להיכנס לתוך המקום. לא. מה ההבדל בין קבר לאחוזת קבר? קבר זה אחד. אחוזת קבר זה מקום של קבורה של רבים. נכון? זה אחוזת קבר, זה לא קבר. עכשיו שים לב. כשאני מבקש לקבר, אתה יכול להגיד, מחר תלך לקבור שרה, קבור שרה ולך הביתה. נכון? אבל פה אומר לו, אני מבקש את זה לאחוזת קבר. מה פירוש אחוזת קבר? שיהיה אפשר כל הזמן ללכת ולקבור שם במערה הזאת, נכון? וכמו שנראה בהמשך, את יצחק ואת רבקה ואת יעקב ואת לאה, שזה יהיה אחוזת קבר. אם זה אחוזת קבר, אז אתה בשום אופן לא תוכל למנוע מי להיכנס, כי מראש התניתי איתך זה לאחוזה. אתה מבין? זה לא קבר יחיד. זה אחוזה של קברים. ואת עם אלה, אני נכנס ויוצא בתוך המקום. אם הוא מוכר את הקרקע, הקרקע מה שהוא ילך בה? זה לא פרח באוויר, אני מכרתי לך את הקבר. מכרתי לך את המערה. לא, אתה מוכר למישהו, הוא מוכר לשימון קרקע. כן. קרקע מוכר לשם בה, אבל עדיין ללכת במערה. זה על קרקע, אבל הוא לא קנה את הקרקע בתחילה. אמר להיות שלא ביקש ממנו אלא המערה. אבל השדה עודנו עומד לזכות עפרון. יפה. אז אומר המערה שבתוכו. לא אדוני שמעני, השדה נתתי לך, והמערה אשר בו לך נתתיה. לעיני ועיני עמי נתתיה לך כבור מתיך. לא אדוני, מה זה הלא אדוני? פירוש לא תיקח המערה לבד, אלא גם השדה. כבר נתתי, פירוש גמרתי בדעתי ליתן. כי מה זה נתתי? לא נתת עוד כלום. נתתי הכוונה, מוחלט אצלי כבר לתת. וטעמו לא יהיה השדה ראוי לדבר מה אחר שהמערה היא לבית הקברות. ראינו, המערה אשר בו לך נתתי על עיני בני אמין, נתתי הלך כבור מתך, זאת אומרת, בעצם טוען לו אפרון, אחרי שיהיה פה בקברות, אין לי הרבה מה לעשות כבר עם השדה. ככה אפרון מסביר, למה אני רוצה שתיקח את המערה וגם את השדה. אתה מבין? המערה פה, אחרי שפה כבר יש בית קברות, אין לי הרבה מה להתחיל לעשות פה שדה. לא יהיה השדה ראוי לדבר מה אחרי שהמערה היא לבית הקברות, ועל זה דקדק לומר שמה איני, פירוש יבין דבריו וטעמו. האורחיים הקדוש תמיד מדקדק, מה זה השמה איני? מה זה שמה איני? הבן אותי. הבן אותי, תהיינו, יש פה משהו להבין מעבר למה שכתוב. מה יש פה להבין? אומר לו, תבין אותי שברגע שקנית את המערה, אין לי הרבה מה לעשות עם השדה. והמערה אשר בו לך נתתיה, הפירוש כבר בשליחות הראשונה. כשענו בנחת ואמרו איש ממנו את קברו לא יכלה, לך נתתיה. כבר בפעם הראשונה כשהם אמרו איש ממנו את קברו לא יכלה ממך, כבר אז גמרתי בדעתי לתת לך את השדה ואת המערה. וטעם שחזר פעם שנייה לומר לעיני בני עמי נתתיה לך קבור מתך. שימו לזה כפילות, זה כפילות מוזרה אפילו. שמעני אדוני, לא אדוני, שמעני, השדה נתתי לך, והמערה אשר בו, לך נתתיה, לעיני בני עמי נתתיה לך כבור מתך. זה ממש מיותר. ומה עכשיו לעיני בני עמי נתתיה לך כבור מתך?
לומר שלא נשאר שום מחוש מטענת דין בר מצרה שחס על אברהם בתחילת דבריו שאמר הוא פיגעו לי. הוא רצה להדגיש לו אין לך מה לחשוש שאולי מחר מי שיבוא יגיד צה לעיני בני עמי נזתי עליו, כולם פה רואים, כולם כאן שותפים, אז אין חשש שמישהו יגיד צה. האמת שזה גם מכסה את הטענה השנייה שאין חשש שמי שיבוא ויטען שיבוד. וידבר אל אפרום באוזני עם הארץ למור, אלו שמעני נתתי כסף השדה כף ממני והקברה את מתי שמה. וידבר אל אפרום באוזני עם הארץ למור, אך, מה זה אך? פירוש ימעט בריבוי דברים. מה קשה לאור החיים הקדוש? המילה אך מיותרת. וידבר אל אפרום, והיה צריך להגיד לו, נתתי כסף השדה כף ממני, אך אם אתה לו שמעני. כל אך מה בא? למעט, נכון? והיית ושמחת בחגיך והיית אך שמח. מה לומדים חז"ל? שזה בא לרבות היום טוב האחרון לשמחה. שואל הגאון מבינה איך ייתכן כל אך בא למעט, איך פתאום אך שמח בא לרבות את שמחת תורה שגם שאז צריך להיות אך שמח. זאת אומרת הגאון מבינה ושמחת בחגיך שם הוא בא עם ארבעת המינים, וביום טוב האחרון אך שמח, שם אתה תהיה שמח בלי ארבעת המינים, רק שמח. פה אתה שמח, ושמחתם לפני השם אלוקיכם, אמה ולקחתם לכם, תשמחו לפני השם. ביום האחרון, ביום השמיני, שם אתה תהיה רק שמח, מבלי להזדקק לארבעת המינים. כן, נכון. אז על כל פנים, אך תמיד בא למעט. אז הוא אומר פה, מה אך בא למעט? אברהם אבינו, אולי בדרך דיפלומטית אומר לו, חבל להאריך בדברים, אתה יותר מדי רוח וזה נותן והכל וחינך, אך דיינו תעשה טובה, צמצם בדיבורים, בוא תגיד כמה כסף אתה רוצה, נסגור את העסק. דיינו, כי הוא מבין שהכל פה זה מריחות, הוא מבין שהכל פה זה דיבורים יפים על נתינות בחינם, כשאברהם לא רוצה חינם, כי החינם הזה יעלה לו ביוקר, אחרי זה יפנו אותו, וזה בעצם רק דרך להגדיל את המחיר של המערה, לכן הוא מוכן כזה כל כך לתת בחינה שתתעקש לשלם, ועל ידי זה יגיד לך כמה זה עולה מחיר יקר. אז בוא נצמצם, אך קצר, נתתי כסף פירוש, אם הוא גמר ליתן לו השדה בתורת מתנה, גם הוא גמר לתת לו כסף בתורת מתנה, כך ממני, ואז אקבל מתנתך והקברה את מתים. פירוש נפלא מאוד, אומר אור החיים הקדוש, מה זה נתתי כסף השדה כך ממני? המילה נתתי בכלל מיותרת. אך אם אתה לא שם העני, כסף השדה כך ממני. מה זה נתתי כסף השדה כך ממני? אלא מה, אתה בא אפרום ואומר לי, אני כבר נתתי לך את זה במתנה כבר מאז שהתאספנו כולם, ופה רצינו לראות מה אתה, זה, מה אתה מעוניין, כבר אז נתתי השדה, נכון? כך הוא אמר לו, נתתי עליו, כבר נתתי לך אותו קודם, אז לכן זה מתנה לך. אומר לו, טוב, אם ככה זה, אם אתה אומר שזה בעצם מתנה לי, אז גם אני נתתי לך כבר מאז את הכסף במתנה, תמורת המתנה שאתה נותן לי את השדה. כן, אתם מבינים? דהיינו, אם זה לא מחר, אתה לא רוצה לקרוא לזה מחר, אתה רוצה לקרוא לזה מתנה, אז אני נתתי כבר מאז את הכסף במתנה, ואז תן לי את המתנה שלך, תמורת המתנה שלי, ובזה נגמר העניין. כן, תשמע, כל בעיה, שער הירויה שם, מס הכנסה ומע"מ וזהו, לא יכול לקנות את ה... כן. לא, כי הוא בא וטוען לו, הוא בא וטוען לו, מה פתאום לשלם? אני כבר מאז נתתי לך את זה במתנה. אברהם אבינו אומר, טוב, אם אתה גמרת עומר לתת לי את זה במתנה, אז גם אני אתן לך את הכסף במתנה, ואז אני אקבל ממך את המתנה שלך. לא, פה הוא לא בא לחסום שום חשש. לא, אתה תגידו כסף, לא נתתי כסף. אמרנו שאלה כמדיר של בר מצרה, או משובד. אז הביאו את כל העיר והיו ספורים וכל, אז אין פה, הוא לא באמת אמרנו שהוא בא. אז מה אכפת לאברהם, הרי הוא עושה אותו בחינם? כך בחינם, זאת כתבו שטר, הבאת לך מתנה, כך שטר, איתו, אבל כולם ראו וכולם יודעים ואין באמת מה ואין שעיבוד. קודם כל, שעיבוד, שטר לא פותר אותי משעיבוד. זה דבר אחד. לא משנה, שטר, זה נמצא לבני עמי, יפה. עכשיו, דבר שני, אברהם אבינו לא רצה מתנה. למה הוא לא רצה מתנה? מכיוון שיכול להיות שיבוא אחרי זה אפרון ויטען, אני נתתי לו את זה מתנה לקבור את מתו. לא התכוונתי שזה יהיה מתנה לכל אלה לעולם. גם במחירה? דבר אחד. דבר שני, לא, אין דבר כזה. מחירה זה מחירה מוחלטת.
דבר שני, אברהם אבינו לא חפש במתנות, לכן הוא רצה שיש שטר מכירה שכתוב כמה אני נתתי, כמה אתה זה, שלא יהיה שום איזשהו חשש של אתה תאמר אני אשרתי את אברהם, כמו שראינו שם לאל מסרוך מחוץ ועד סרוך נעל. ובאמת, דבר מעניין, דיברנו על זה גם שנה שעברה שלמדנו פה את הפסוק הזה, את הפסוקים האלה, שהמקומות, שכל המקומות שבהם עליהם יש ערעור, אלה הם מקומות שכתובים בנביא במפורש ששולם עליהם כסף מלא. על מה יש ערעור? יש ערעור על מערת המכפלה, נכון? כסף מלא בפסוקים מפורש שזה על שכם, גם שם המובן שזה נקרא זאתי לך שכם אחד על אחיך. על הר הבית יש ויכוח, שם המובן שדוד המלך קנה את זה בתשלום מעט מי? נו? ממי קנו את הר הבית? הרבנה היבוסי, נכון? מהרבנה היבוסי, הרבנה היבוסי. אז הנה אתה רואה שכל המקומות האלה שעליהם יש ערעור, יש לנו פסוקים מפורשים איך הדברים האלה נקנו בכסף מלא. למה? כי כבר היה ברור שיקומו אחרי זה ויערערו ויטענו כל מיני טענות. התורה כותבת מפורש למי זה מגיע. רק מה? רק מה? פעמים, אתם יודעים שבזמנו בן גוריון זכותו תגן עליו, הוא בזמנו אמר באום ששאלו אותו מה הקושן שלכם על הארץ, אז הוא אמר קטנה, זה הטאבו שלנו. בן גוריון, עוד שהרצוג אחרי זה עשה בזה שימוש. אז אמרו לו, אז אומרים שאמרו לו שבאותו תנך שעליו אתה מסתמך, באותו תנך כתוב גם זכור את יום השבת לקודשו. אז מה, אתה לוקח מה שבא לך ומשאיר את מה שלא בא לך? רק מה שמחייב אותנו, את זה אתה מראה לנו, אבל מה שמחייב אותך, את זה אתה מסתיר. אז אם התנך הוא לא מסמך מחייב בשבילך, אז הוא גם לא מסמך מחייב בשבילם. אבל באמת מצד עצמו, עצם שזה כתוב, זה היה אמור לחייב. אבל כיוון שאנחנו, לצערנו, לא כולם מתייחסים לתנך כאל מקור מחייב, אז גם הגויים לא מתייחסים לזה כאל מקור מחייב. וזו תשובה לשאלה שהרבה פעמים אנשים שואלים אותי, כתוב ברש"י שאם יבואו הגויים ואיתנו, הרש"י הראשון על בראשית, גזולה בידכם, מה נגיד להם? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ברצונה נתנה להם וברצונו, ברצונו נתנה להם וברצונו נתלה מהם ונתנה לנו. שואלים אותי, נו, יש כאלה טענות נפלאות, למה זה לא עובד? ואם זה לא עובד, אז מה יעזור לכתוב את זה? הרי זה לא עובד, לכתוב טענות שלא עובדות, אלא באמת הטענה הזאת עובדת, אם אנחנו היינו עובדים לפיה. אבל כיוון שאנחנו לא מתייחסים אל התורה כאל מסמך מחייב, אז אנחנו איתנו לבוא להגיד לו, אדוני, יש פה חוזה, יש פה סעיפים במסמך שאתם צריכים לקיים. אתם צריכים לקיים, ואגיד לך, תתחיל אתה לקיים. מה יעזור? מה, אתה פה לבד? אבל אתה פה לבד? אתה בא לייצג עם, אתה רוצה לקבל בשביל העם. אגיד לך, מה האחוזים מהעם שלך שמתייחסים לזה כמסמך מחייב? תאר לך שיש לך ויכוחים בינך לבין זה שמכר לך את הדירה, ויש לך 10 טענות עליו, וגם הוא יש לו 10 טענות עליך, ואתה על כל טענה מראה לו סעיף בחוזה שהוא טועה, והוא גם מראה לך סעיף בחוזה שאתה אשם. אתה תגיד, לא, מה שאני אשם בוא נניח בצד, אבל הנה פה כתוב שאתה, החוזה הוא הדדי, מה שאני מתחייב, גם אתה מתחייב, נכון? אז איך אתה יכול להגיד, לא, המסמך הזה הוא נגדכם? מה זה הוא נגדכם? הוא גם נגדך. כשאתה תתייחס לזה ברצינות, גם אני אתייחס לזה ברצינות.